אז המפלגה שאני הצבעתי אליה היום הייתה מפלגת נתיב, נון יוד, ני, וזו המפלגה שתומכת בעלת קצבת הזקנה וקצבת הנכות. שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם על בחירות, וכשהגעתי לבחירות אז עד היום לא בחרתי באף אחד, כי לא ידעתי שיש מפלגה שהיא באמת מקדמת רעיון מועיל. סתם דיברו על שיהיו ערבים, לא יהיו ערבים, מדינה אחת לשתיים, מדינה לדי, מספיק עם השטויות האלה, יש פה מקום לכולם. כל מי שרוצה לחיות פה שיחיה, פשוט מאוד שיהיו אנשים טובים. בן אדם שהוא אלים או מסוכן, מקומו בכלא, וזה לא משנה אם הוא יהודי או גוי או ערבי, אם הוא טרוריסט, מקומו בכלא. אז מספיק לעסוק עם הליכוד וכל השטויות האלו, אני חושב שצריך לקדם רעיונות שהם באמת מועילים תכלס לכל אחד מאיתנו. והשנה התוודעתי למפלגה שהיא בעצם מקדמת רעיון שאומר, אנחנו נעלה את קצבת הזקנה. אתם יודעים, כולנו נהיה זקנים בסופו של דבר, והם רוצים להעלות את הקצבת זקנה ל-5,000 ומשהו, שזה שכר מינימום, ועם מזכורת כזאת זוג זקנים יכולים לחיות ברווח. מה שזה אומר, זה אומר שאנחנו לא נצטרך להפריש פנסיה מהיום בשביל העתיד. יהיה לנו היום יותר כסף, וגם בעתיד יהיה לנו קצבת זקנה שנקבל אותה מהמדינה, וככה אנחנו נהיה לאורך כל הדרך עם הכנסה מספקת. אז אני חושב שזה רעיון שנכון לקדם אותו, הוא רעיון שמועיל גם עכשיו וגם לעתיד. גם אם תפרישו כסף מעכשיו לפנסיה, אתם תצטרכו להפריש פחות, זאת אומרת תמיד יהיה לכם רווח נקי וגדול יותר. אז אני חושב שזה רעיון מאוד מעולה שנכון לקדם אותו. המפלגה הזאת רוצה לתמוך גם בנכים, כל סוג של נכות, להעלות להם את הקצבה ל-5,000 ומשהו שקל, שזה שכר המינימום כיום, וזה רעיון ממש מבורך בעיניי, השקעה משתלמת. רעיון באמת מבורך בעיניי, עד היום לא הצבעתי לאף אחד. פשוט מאוד לא ידעתי שיש רעיון כזה לקדם קצבת זקנה או קצבת נכות. וזהו, חשבתי לשתף אתכם, תעשו אתם את החושבים שלכם. ואם אתם חושבים שיש רעיון יותר נכון שצריך לקדם אותו, אני אשמח לשמוע תגובות שלכם מתחת לסרטון. ובואו, לדעתי, בואו נעזוב את התחום הזה של האם יהיו פה ערבים או לא יהיו פה ערבים, מדינה אחת לשתי עמים או מדינה אחת... בפועל כל התפקוד הזאת לא משנה, יש פה ערבים, יש פה יהודים, יש פה רוסים, יש פה מכולם, ובפועל תצביע לאלה או לאלה, זה לא באמת ישנה, זה לא משנה אם זה שיושב בראש הממשלה הוא מדבר עברית או ערבית, הם צריכים להתחשב בכלל האוכלוסייה. ובאוכלוסייה יש ערבים ויהודים, וזה לא משנה מה המוצא שלך. אם אתה מתנהג לא נכון, אם אתה אלים, אם אתה מסוכן, טרוריסט, מקומך בכלא, וזה לא משנה אם אתה יהודי או גוי או ערבי או לא משנה מה. אז צריך להיות פה חוקים מאוד מאוד ברורים שהם משותפים לכולם, ולא משנה אם אתה יהודי או גוי או ערבי או כל דבר אחר, אני אומר אותם בכוונה בנפרד, כי כבר שיבשו לנו את המוח עם כל השטיפות מוח האלה. המדינה הזאת בנויה להכיל את כולם, ואם אני הייתי יוצר את התחום הזה של בחירות, אז הייתי מאפשר לכם לבחור כמה מפלגות, כמה רעיונות, להצביע לכמה רעיונות שנכון לקדם אותם. אני לא חושב שיש רק רעיון אחד שנכון לקדם אותו, ואם הייתי מנסה למרות הכל בכל זאת לקדם רעיון אחד, אז הייתי אומר תתחשב בכלל האוכלוסייה, תתחשב בכלל הנתונים, תתחשב בכולם, תהיה מועיל לכולם, ואל תנסה להועיל רק לחלק מהאוכלוסייה. וזהו, אז זה הרעיונות שלי לגבי הבחירות. השנה זה פעם ראשונה שאני בוחר. וזהו, תעדכנו אותי מה אתם חושבים לגבי הבחירות. אז אני הצבעתי מפלגת נתיב, נון יוד. ביי.